קפצת, אחי. אני הולך לרצוח אותה. אתה יכול לשאול את החדר? אתה רוצה עוד פה קורא אצלי בחדר עם הכבישים? אני מופתע שאני עדיין לא ספיילרמן, אחי. אתה רואה? סתכל. מה זה, אחי? כי זה גבוה, אפשר להגיע לזה, אחי. למה לא הסתכלתי על התקרה שלך? אתה יודע למה לא הסתכלת על התקרה שלי? כי אף פעם לא הייתי במצב כזה פה. זה זווית שרואים בדברים אחרים. חדר של מתן, תינופת. אני אתמול התקלחתי, אחי. יצאתי מהמקלחת, אני מתנגב, אני מרגיש שהוא מטפס לי על הרגל. אני מסתכל, אחי, ככה, הכביש פה. לא מאמין. בואו נלך לחדר של מתן. רואה כמה אבק, אחי? אבל לפחות אין לך קורא הכביש. הנה, תראה לו, זה חמוד, אחי. בואו נראה, השירותים נראים כמו סרט אימה, אחי. אין פה כלום. מה זה כל השרירי אימון האלה, אחי? זה שרירי אוכל. מה הראתי עכשיו פעמיים במשקל, אחי? אני פספסתי את כל היתרון שומן שלי עליו. אומייגאד. גדן! מאיפה היינו חשני הזה? אחי, הייתי מדהים לאיזה 5 שניות. לא מבין למה עשיתם את זה, אין שום בחורה שהסתכלה. איתך הפסיד, ועכשיו הוא יצטרך לגלח את הראש שלו. לא היה כזה, אני לא טיפש. מוכנים? מוכן? 3, 4, ו... אתם שוברים את השולחן. היה אצלי מותשת, אחי? עכשיו אני יכול להוריד לך גם? לא, מספיק, זה השני שלו, הוא גמור. אז אמרתי לכם שגל הולך לחודש, אבל האמת היא שהוא חזר אחרי יומיים. אתה נראה שונה, אבל משהו שונה בך. אני לא יודע אם זה המדהים או לא יודע. הגעתי והסתפרתי סטור. רגע, מה עשית? למה יצאת? כאילו מילואים, יש לך יציאות, כמו בכל קר. אבל בסוף היום... סופה של יום ראשון? כן, זיינתי את הנרטיב. יש לך נפצים? הוא קלט את זה לפני. הוא רואה את הצד מדליקים. האדום. האדום. אמור, עכשיו את משוגנת לשבוע. מוגנת לשבוע. את מוגנת לפחות לשבוע. מה איתך, מה חוץ מזה, איך ישנת? אה? צאצאים פה! אבל איך ישנת, אני שואל, אני רוצה לדעת. טוב, טוב, לא ישנתי. הבאתי 20 שקל איתי, די. תמיד אני באה עם שטרות של 20. הבאת 20 שקל ורצית לצאת לאכול. לא, יש לי גם אשראי, הגנוב. יש ככה, יש פיצה מוצרלה, יש פיצה רמת. חיים שלי, אתם אוכלים לנדבר. מה אינסטגרמריות אוכלות לנדבר? לנדבר, קפה, קפה, כל דבר שיש בו קפה. כולם שואלים איפה את? שפעת שהתגעגעתי. אתם חייבים להסביר להם שליאל בתקופת מבחנים. אני לא צוחקת, אני קמה ובוכה. זה רק הקבוצת VIP, לא? מה קורה, מה הולך? טוב, באתי לתת נשיקה ותתן לי ככם אורי שבאל. אחד לא בא לנשק אתך בבן! במיוחד כשיש לך הרפס, כאילו בואו. כן, לא. הופעת לי ראשון בסטורי של 70,000 צפיות, סבבה? וואו. איזה מספרים! האם דילגת לי על הסטורי? זה תלוי. ספר. מה זה היה? אחרי שבועיים שלא הייתה פה, היא רק חזרה. די, די, די. עכשיו את מוגנת לשבוע. עכשיו את מוגנת לשבוע, ליאל. מה זה מוגנת לשבוע? מה זה החוקים האלה שאתם ממציאים? מה זה היה? מה זה היה? בלון מים, ליאל, מה זה היה? אבל איפה הוא נמצא? הוא מתפוצץ, זה הקטע של הפתק. איך אתה יכול לעשות משהו בלי שאתה רואה את עצמך? אני פשוט עושה את זה, ליאל, אני לא כמוך אינסטגרמרית שטחית. מה קורה חברים? אז ככה, אני רציתי לדבר איתך. רגע, שנייה, אני צוחקת, סליחה. די, זה רציני. רציתי לדבר איתכם על משהו שאי אפשר להתעלם ממנו. אני רואה שבכל הוולוגים האחרונים אתם רושמים לי למה הוולוגים כאלה קצרים. עכשיו, אני יודע שיש פה אנשים שהם שנים ביוטיוב והם מצפים לוולוגים ארוכים, הם צורכים תוכן ארוך של 10 דקות, רבע שעה. אני בעצמי הייתי עושה וולוגים של רבע שעה בשנה שעברה, אבל זה כבר לא מה שאני עושה. אני מנסה לצלם בצורה הכי אותנטית את היומיים האחרונים שלי ולערוך. נכון. ופשוט להעלות את זה. אני אדע לזה. לי אלה דע לזה. ואני לא רוצה לביים ולנפח דברים לטובת התוכן. לפעמים השבועות יותר מעניינים, לפעמים השבועות פחות מעניינים, אבל המטרה היא להראות מה שקרה באמת. אני לא רוצה להשאיר סתם חלקים, אני רוצה לתמצת. מה שבאמת מעניין אותי, אז אני משאיר, ואני מראה גם לכם. זה הכל. וזהו, אני מקווה שתבינו, אני מקווה שתמשיכו לצפות. שאדאו תענק לסיגל מילר, סיגל תודה רבה שאת צופה. תירשמו כמנו, תפלו את הפעמון ותעקבו אחרי גם באינסטגרם, ואנחנו ניפגש בפלוג הבא, חברים. לאהבתם.